אז בעצם יש לנו המון מרחב, ואנחנו לא יודעים במה למלא אותו. אז בגלל שלרובכם לא הייתם באדמה לפני כן, ולא ראיתם את האופציות, אנחנו הולכים עכשיו לעבור על המון גאדג'טים ושיטות ומתודות לגדל דברים במקומות רבויי בטון. מה שאני רוצה זה שתעצרו אותי בכל נקודה ונקודה עד שלא יהיה ברור לכולם איך זה עובד. מה זה אומר איך זה עובד? זוכרים את השיעור על אקולוגיה? מי שהיה? אוקיי? אנחנו כבר יודעים פחות או יותר על התהליכים שקורים, אנחנו יודעים את כל הרקע, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, וזה השיעור שאמור לחבר את כל השיעורים שעשינו עד עכשיו יחד, אוקיי? אז בואו נתחיל. טוב, זה מובן מאליו. ככה, ביל מוליסון, מורנו ורבינו, אחד המפתחים של הפרמקלצ'ר, נתן את הציטוט הבא: אם 10% מכל אוכלוסיית כדור הארץ יגדלו את המזון של עצמם, כל בעיות הרעב והמחסורים במקומות עולם, בארצות עולם שלישי, העודפים באמריקה וכל הארצות הקפיטליסטיות יתאזנו, אוקיי? כל המערכת הזאת לא תהיה רלוונטית יותר. למה? בואו ננסה לחשב 10%. כמה אנשים יש לנו בכדור הארץ? מישהו יודע? 7 מיליון. בואו ניקח 10% מזה. 700 מיליון. 700 מיליון. בארץ, כן, זה מתחלק לי, יש לנו 7 בארץ, נכון? כן. יש דרך מאוד פשוטה לפתור את כל הבעיות האלה שדיברנו עליהן בשיעור הראשון, ובואו נתחיל. אוקיי, מישהו מהשיעור יכול להסביר, מהקורס, כן? מישהו יכול להסביר למה אנחנו רוצים לבנות מסלעות? זה נותן יותר שטח. הממד השלישי, נכון. קודם כל, אנחנו מנצלים את הממד השלישי. בעיר אין לנו הרבה מקום. כל מה שוורטיקלי טוב לנו. למה זה חסכוני במים? כי זה מזין אחד השני. יורדים למטה. בדיוק, המים מחלחלים. לאן הם יחלחלו מפה? אחרי שהם יעברו בכל המתקן, לאן הם ילכו? לאדמה. מצוין, אז אנחנו גם נותנים מים לכל החבר'ה מסביב. וזה מאוד אסתטי. אוקיי, ספירל התבלינים. מאוד דומה למסלעה. כאן אנחנו נותנים יותר דגש על מישהו מהקורס. זוכרים גבולות בין אזורים? באזור הקרוב לבית. הרחבת קצוות, בדיוק, זה המשפט שחיפשתי. הרעיון פה הוא לעשות הרחבת קצוות. מה זה אומר? למצע המנותק, מצע המנותק העובי. אבל איך זמן חשיפה, זה בכלל וידאו. מצוין, יופי. לא משנה, קיצור, זה מה ש... תעצרו אותי, אנחנו המון אנשים ואף אחד לא עוצר אותי, אז אני רץ. מה פה מרחיב את הקצוות? נפתח נסגר, אז בגלל ש... בואו נדבר על זה ביחד, נפתח על זה דיון. הרחבת קצוות, תעזרו למישהו מהקורס. בואו נראה שכולם זוכרים את השיעור הקודם. פחות דברים בשנייה, אז זה פחות מרצה, כי רוצים קודם יותר דברים בשנייה ויותר נפתח נסגר כזה. קצת יותר בפולרם בבקשה. מפגש בין שני אזורים שונים, שני שטחים שונים שמגדלים שם דברים שונים, כן, משהו שבמפגש הזה קורה איזה משהו אחר. לא חמור. זה הקצוות, שם יש איזה משהו מעניין שאנחנו מחפשים את הקצוות האלה. למה אנחנו רוצים ליצור כמה שיותר שוליים וקצוות ומפגשים ביניהם? מישהו זוכר? שם יש את ה... אני לא מהקורס, אבל אולי כי הם משתלטים אחד על השני, זאת אומרת, לא... פוריות, בדיוק חברים. פוריות זאת מילת המפתח. בפרמקלצ'ר תמיד ננסה ליצור חפיפות בין הקצוות האלה שדיברנו עליהם. הפוריות מתרכזת שם, אוקיי? שימו לב איך הם עשו את זה פה יפה עם העשב וכל חלוקי הנחל האלה. כל המלש חלוקי נחל האלה, בטח מגוון מאוד רחב של חרקים יכול להסתתר שם, אוקיי? לא תהיה הדברה הטבעית שלנו. אני יכול לראות פה המון תתי מערכות, מבחינת מערכות אקולוגיות. אני יכול לספור 4, אוקיי? יש לנו גם את הנחש היפה הזה בפנים. בקיצור, דוגמה מאוד מגניבה. מצע מנותק. מה נעשה בגג של הבר קיימא כשאין לנו אדמה, אוקיי? אז בעצם מה שקורה פה, למשל,
בואו נתחיל ככה. ניקח עציץ קטן ונשים בו פטרוזיליה. נפח השורשים תמיד יהיה פרופורציונלי לנפח של הצמח עצמו, נכון? אז כדי להתגבר על הבעיה, אז אנחנו לא רוצים לגדל פטרוזיליות קטנות, אנחנו עושים ערוגות מוגבהות או ערוגות של מצע מנותק. קוראים להם מוגבהות כשהן על אדמה בחוץ ומצע מנותק כשיש איזושהי חציצה ביניהם. זה יכול להיות גם בחוץ, וזו דוגמה קלאסית למשהו שאנחנו יכולים לעשות בגג של הבר קיימא. אנחנו יכולים לראות שהם עשו פה אפילו הדליה מגניבה כזאת. תראו את כל השיפוע, אוקיי? שמוריד לנו את הגשם למטה. מה עוד אנחנו רואים כאן? רואים שקצת הציצים מאחורה, גם זה מצע מנותק. אוקיי. אין לכם שאלות? באמת. הייתה לי שאלה קודם על הספירלה. אמרת שהיו שם 4 דברים. לא אמרת מה. ספירלה. אוקיי, קודם כל, הגבולות שאני רואה כאן. יש לנו כאן את הספירלה עצמה, אוקיי? אז בעצם הגבול הזה של האבנים, הרי תראו, יש לנו שם פוליקולטורה, נכון? אז בעצם ככל שזה יורד, מבחינתי אני תופס מזה כבר 2 אזורים. יש לנו פה למטה בצל, ואני רואה פה בזיליקום, כל מיני צמחי תשע מאחורה, נכון? אוקיי, יש לנו את החצץ. מה הוא נותן? רסק גזם, חצץ, נכון? זה רסק גזם. זה רסק גזם, שם יהיה לנו את כל החרקים שלנו. בעצם האדמה לא מכוסה, היא לא אטומה, אוקיי? אז המים יחלחלו לשם, יש לנו שם חיים של חרקים ופטריות. הרסק גזם הזה יתחיל לאט לאט להתקמפס ויזין לנו את כל הצמחים, נכון? לאן המינרלים שלו ילכו עם הגשם? תוך האדמה. נכון, יש לנו עוד אזור, ויש לנו גם את האזור של העשב שם. ככה אני מצאתי שם 4 אזורים. עוד שאלות על הערוגה? אז אמרת רסק גזם, העשבים והספירלה? נכון. אוקיי. מה הספירלה נותנת? זה שהמים יורדים כאילו לאט לאט? וגם האבנים איזה עומק לעשות את המצע המנותק? כמה שיותר גבוה. כמה שיותר עמוק. עד שנגמרים לך הכוחות, כן. אבל יש אלמנט גם של אולי... שורשים. רגע, אני רוצה להרחיב כאן, כי אני אומר משהו שהוא לא מדויק לגמרי. זה מאוד תלוי בצמחים שאנחנו נרצה לשתול. יש צמחים שהשורשים שלהם הם שטחיים, ויש צמחים שיורדים השורשים שלהם לעומק. אז לא סתם קוראים לדבר הזה ספירלת תבלינים, אוקיי? זה האיזון הנכון בין ללכת לעומק ולהתפשט לצדדים. אלה הצמחים שיעבדו כאן הכי טוב. אפשר לשתול כאן איזשהו עץ באמצע אם אנחנו נתעקש. טפוסיני וכן הלאה. ואז יש גם אלמנט של צל, כאילו. יש גם אלמנט של צל. יכול להיות שהוא טוב לנו. יש גם את האלמנט של התחרות, נכון מאוד. אבל שוב, שימו לב שזה גידול מאוד אינטנסיבי. אנחנו נדאג להשקות פה כל עוד נפשנו בנו. זה ילך לאזור אחד מן הסתם, נכון? דבר כזה. היית בשיעור של אזורים? אוקיי, מצע מנותק. מאוד מאוד חשוב, אנחנו נראה פיתוחים של הדבר הזה בהמשך. לא עדיף שהאדמה תהיה לא מנותקת? פלוסים ומינוסים. אנחנו נגיע אחר כך לדברים לא מנותקים. עירונית אנחנו מדברים על חקלאות עירונית, אוקיי? כן, עדיין אפשר אדנית מאוד מאוד ארוכה במקום כמה קצת. כן, כן. אם אנחנו למשל רוצים... תראו, קודם כל על היתרון במצע שהוא כן מנותק. מי רוצה לדבר על היתרון בלנתק את זה לגמרי? אולי מזיקים? פחות מזיקים, אבל יותר עשבים. עשבים שגדולים צמחי הבר, עשבים השתים נקרא להם לצורך השיחה הזאת, הם לא יצליחו לעלות, אוקיי? איזה עוד יתרונות אתם רואים כאן? יש לך שליטה על כל מה שנכנס לאדמה הזאת בעצם, חנקן, פחמן, קומפוסט. אנחנו יכולים להביא אדמה מבחוץ, לרוב אנחנו נביא תערובת שתילה. לתערובת שתילה יש כמה וכמה יתרונות. קודם כל היא תהיה סטרילית, היא לרוב יותר קלה ויותר מאובררת מהאדמה, אוקיי? בגלל כל הספוגים והקלקרים שמוסיפים לה, כל החומרים המאווררים. יהיה לנו קל, כי יש לנו שם דשן בשחרור איטי, זאת אומרת,
שיטת השגר ושכח, אוקיי? אנחנו לא ניתקל בבעיות בהתחלה בשיטת גידול כזאת. אם אנחנו עושים את זה בחוץ, אני הייתי מרפד את כל התחתית, זאת אומרת כן הייתי משאיר את זה מחובר לאדמה מבחינת הניקוז של המים, אבל הייתי שם שכבה מאוד עבה של עיתונים, כדי שהחבר'ה מהאדמה לא יעברו לנו דרך כל הדבר הזה למעלה, צמחי הבר, אוקיי? עוד שאלות. זה מובן לכולם? אז מה עם הניקוז של המים בדבר הזה בעצם? זאת שאלה מצוינת, זו בחירה שלנו. זו בחירה שלנו. בדרך כלל אנחנו נרפד את זה באיזשהו פלסטיק מבפנים ונעשה חור ניקוז ואנחנו נלך על דרך האמצע. יכולה לקרות כאן בעיה מאוד גדולה אם יורד גשם חזק. המים לא יצליחו להתנקז, לא יהיה אוויר בתערובת הזאת וכל מה שצומח לנו בערוגה הזאת בעצם ימות. אוקיי? מצד שני, אנחנו לא רוצים חור בגודל של העדשה של המקרן הזה כדי שדברים יישארו שם. הדבר הנכון לעשות, אוקיי? יהיה לעשות את החור הזה לא למטה אלא כמה סנטימטרים מעל החלק התחתון. מישהו יכול לומר לי למה? חורי הניקוז. אנחנו נעשה הרבה חורי ניקוז, אבל אנחנו לא נעשה אותם ממש למטה. מצטברים ואם יש כמות גדולה. נכון, שתהיה שם... בכמות שנשארת. נכון, נכון. האדמה יונקת מים למטה. אוקיי, יש לנו יניקה נימית. מכירים? אוקיי? כן. מה אם לעשות חור גדול ולשים עליו רשת? אנחנו נגיע לזה עוד מעט, על פיתוחים של זה, אבל מאוד חשוב לי שכולם יבינו את העיקרון. מה יקרה אם אנחנו לא נשים כאן איזשהו פלסטיק? בוא נמצא. אוקיי, מים יברחו יותר בקלות, אבל עוד רעיונות? מינרלים יקצו גם? העץ העדנית יירקב. מה יקרה לו? יירקב. הוא יירקב. למה זה לא טוב לנו? כי זה יישבר? ולמה זה כן טוב לנו? כי זה אוכל הצמחים, זה קומפוסט. מצוין, בחירה שלנו כמו כל דבר בפרמקלצ'ר, אוקיי? מאוד כדאי להיזהר עם עץ מטופל, דרך אגב. כי זה רעל. כי זה לא נעים. אבל יש שיטות שאתה לא חייב לעטוף עם פלסטיק, אתה יכול למרוח עליו שמן וזה ממגן אותו כבר. לקה יותר, אבל שוב, שמן. אנחנו כאן בשביל ההשראה. ביו-אינטנסיב. מישהו ראה את הערוגות באדמה מה? ערוגות תיכוח כפול? אוקיי. מחר, אני לא רוצה להרחיב על ביו-אינטנסיב, כי מחר נעשה סיור מאוד ארוך של 3-4 שעות, ונדבר על ביו-אינטנסיב, וגם מי שמשתתף בקורס נעשה את זה בגינה הקהילתית, בפלורנטין כנראה. גדול. ככה שעוד יצא לנו לתחח ולשבור את הגב. אבל אני רק רוצה לומר לכל מי שלא בקורס, הרעיון בביו-אינטנסיב הוא לקחת אדמה שהחקלאות המודרנית גמרה עליה, אוקיי? או שהייתה גמורה מכל מיני סיבות, ולהאיץ את תהליך השיקום שלה, ממש תוך כמה שבועות, לרמה כזאת שאנחנו מגיעים ממש לאדמה של ג'ונגל פורה, או ממש פריון על, אוקיי? ככה שלכל מי שיש גינה מחוץ לבית, תקראו קצת באינטרנט על ביו-אינטנסיב. אנחנו נעשה את זה במו ידינו. יכולים לראות כאן את גלסקי שלא מצטלם, אחת התמונות היחידות שהצלחנו לתפוס אותו. אוקיי, קומפוסטר ערוגה מוגבעת. נראה באדמה מה? שמתם לב? כן. אתה רוצה להסביר? לא, ראיתי. מי רוצה להסביר? קורה כאן דבר גאוני מכמה בחינות. חיסכון במקום. קודם כל, בדיוק, גורד שחקים ירוק. תלת מימד. מאוד חשוב בעיר, תלת מימד. מה עוד? תסביר קצת לאיפה זורקים, קוראים לזה קומפוסטר, אז לאיפה זורקים את הקומפוסטר? לאמצע. נכון, כמו מה שיש לכם מול הבית מחזור הזה. אוקיי, אז שימו לב שאנחנו רואים שתי דוגמאות. אבל רגע, אין בעיה כשזה מתחמם? כאילו אם הקומפוסט מתחמם והוא באמצע ומסביב יש צמחים? בחורף למשל כשיש קרה זה יכול להיות יתרון. זה יכולה להיות בעיה, אוקיי? לרוב, מניסיון אישי אין עם זה בעיה. בחורף זה מאוד עוזר, אפשר לגדל צמחים שאוהבים לצמוח בקיץ גם בחורף בגלל החימום הזה.
אין ספור דרכים לבנות את זה, הרעיון הוא כזה, יש לנו איזשהו מיכל עם חורים עם דופן כפולה, אוקיי? בעצם מיכל בתוך מיכל הפנימי קצת יותר קטן, חורים בכל המיכלים האלה, אנחנו זורקים את הקומפוסט שלנו באמצע, שם הוא מתקמפס, בין הדפנות הכפולות יש לנו איזשהו מצע גידול, נכון? השורשים של הצמחים לא צריכים ללכת רחוק מדי, יש שם כמויות מזון אדירות מבחינת דשן, אז הצמחים לא עובדים קשה בכלל כי הם מה שנקרא קרובים לצלחת, הם מקבלים יבולים מאוד גדולים, וכמובן זה חוסך בהשקיה, נכון? מה עם לגבי מים? אתה משקה בעצם במעגל החיצוני, אבל הפנימי אתה לא רוצה למעלה. שימו לב, אתם רואים למעלה יש חשיפה, המצע בין שתי הדפנות חשוף למעלה, גם שם אנחנו שוקלים. אנחנו ניסינו להשקות גם מלמעלה וגם נקודתית כל צמח בנפרד, שתיהם עבדו יופי, אוקיי? זה לא מרטיב את הקומפוסט יותר מדי, כי יש איזשהו ניקוז, יש ניקוז. שימו לב שמתוך החלק התחתון של הקומפוסטר הזה יצא לנו בעצם דשן נוזלי, נכון? או שנאגור אותו באיזה גיגית ונמחזר אותו לעדניות אחרות בעיר, או שנשים אותו על האדמה ונברך על הדשן החינמי הזה שקיבלנו שם. צלים במים, חקלאות עירונית. מישהו ניסה את זה פעם? יש המון צמחים שאנחנו פשוט יכולים לשים אותם בכוס מים על החלון ולקבל יבולים נחמדים מאוד. מי ניסה את זה פעם עם שום, בצל? אבוקדו נחמד. אני ניסיתי את זה. אוקיי, אז כמה הפתעות יש לנו למשל את הג'ינג'ר, אוקיי? מדהים? מעולה. אני מאוד רוצה הדגמה של דרך אגב לכל אלה שמתכננים, בואו תצטרפו חברים, תשבו. לכל מי שמתכנן את הגב, מאוד חשוב לי שתהיה איזושהי הדגמה של הדבר הזה ושל הנפתותים, ברור למה, אוקיי? מה אתה רוצה להגיד על ג'ינג'ר? ג'ינג'ר, עובד. מה אפשר לעשות? שמים ג'ינג'ר בכוס מים. בכוס מים. שורש של חזרת, ריזומים, חברים, המילה זה ריזומים. אתה יכול לחזור שנייה תמונה אחת? בוודאי. אוקיי. מה יוצא מג'ינג'ר בכוס מים? בעצם ג'ינג'ר גדול יותר. הביגר ג'ינג'ר. מאוד ג'ינג'ר. תסתיר בבקשה. רגע, שלוף אותך? של שורש? מאי, בואי. מאי. בוא תקלוף את מאי. אוקיי, אננס. מישהו ניסה פעם לקחת את הירוק הזה של האננס? כן. גודל עוד אננס, חברים. לא יוצא אבל כלום. יוצא, גדל עוד אננס. מה גדל? לוקחים את הירוק, את הקוצני של האננס, לוקחים אותו, מגלים את האננס, שמים את זה במים ויוצא עוד אננס. צריך להשריש את זה, אוקיי? להשריש באדמה. אתם רואים שאנשים תעבירו לא, את זה? להשריש במים ולשתות באדמה. כן, זה בזבוז האננס לזרוק את הירוק של האננס. וואו. אבל האננס לא גדל בכל כמה פעמים אפשר לעשות את זה? על אבן החלון הוא גדל מצוין. בחורף החלון שלך סגור? ועציץ? בהתחלה במים ואז בעציץ, כן. מאיפה יוצאים אננס? גבעול, יוצא גבעול מפה. מתוך האמצע של הדקל הקטן הזה. ככה, אוקיי? מכירים את המתכון? יוגורט, לא? ככה, חלב, מים, קצת סוכר, בלנדר ולרסס. מאוד מגניב, אפשר לרסס צורות וכאלה. מה יוצא? מה? יש כזה, יש צעיר בטח. כאילו ממש פשוט לקחת אותך. כן, מגרד אותו, שם אותו בתוך זה, עושים חלב, הוא גודל בו. משהו שיוצר מיקרו-אקלים. עדיף לעשות את זה על עץ ולא על בטון, אבל ככה כל עוד נרסס אותו עם ספרי מים צמח בכל מקום. צריך לחזור לטפח את הפרטון שזה חד מדי פעם לרסס במים. כל יום. למה זה? של קיר ירוק. בשביל שהעולם יהיה ירוק יותר, מה את מעדיפה לראות? סלון, בטון או ירוק?
על בטון? בוודאי, בוודאי. עובד גם על צבע אקרילי, לא עובד על צבע שמן. וואי, יש לי פה פיגוע. אפשר לפרוט בבקשה את הפיגוע? תחב, חלב, מים. כן. כוס חלב, כוס מים, תחב וכפית סוכר. אוקיי. זה אדיר. כמה תחב? כמה שיותר. אתם קולטים מה הולך במתקן הגאוני הזה? מה יהיה? מגדלים ילדים בעיר. מי שרוצה לדבר על וואו, זה מה קצת? זה? מה המגבלות של המתקן הזה? קדים עירוניים, פקח. די. נו, מה המגבלות? בשלב מסוים אתה לא יכול, זה לא יסתובב יותר בגלל הגודל של הצמחים. אני רואה שתי מגבלות. קודם כל, השמש, שזה מה שמנסים לפתור פה, כן? אבל עדיין אי אפשר לעשות את זה בכל חלון, למרות שזה עוזר. המגבלה הכי גדולה שאני רואה פה זה בעצם הגודל של השורשים. אז שוב, תראו פחות או יותר מה מצליחים לגדל במערכת שורשים. לא רק מזה שזה עולה ויורד, סבבה, 5 דניות קדימה, מה... אתה מטה את זה לשמש, אתה שולח יד מהחלון אל השמש. אוקיי, אל הגשם, אל השמש, יש לך את האופציה לחשוף את זה. מה... סבבה, 5 דניות קדימה אני מבין, מה יוצא לי מזה שזה מתרומם למעלה? לך תקטוף את זה קדימה. זה כמו הקולב כביסה, זה כמו המתלי כביסה שמתכופף, זה בדיוק הקונספט. בוריס, יש שם עוד, אני חושב שהגודל של השורשים מאפשר צמיחה לגובה מסוים, שזה טוב, כי עוד 4 סנטים כל המתקן לא יעבוד. הגבעול ייתקע, תוך כדי תדמיין את זה זז, הגבעול ייתקע בדרך חזרה. צמחים הם חבר'ה גמישים לנו, אבל כן, זה יכול לשבור. בוודאי. אוקיי, אקוואקלצ'ר, בעיר. למה אנחנו נרצה לגדל על הגג או במרפסת שלנו אפילו עציץ קטנטן עם צמחי מים? מה היתרון? חבל ידושים. טיהור מים. אוקיי. מערכת אקולוגית נוספת, לא? זה נראה ממש מגניב, הוואו פקטור, אוקיי? אולי כל מיני יצורים שיוכלו להיאבק ביניהם? דיברנו על זה לפני כמה דקות, לפני 16. עוד קשרים. נכון, אנחנו מכניסים מערכת חדשה לתוך המרפסת שלנו. מה יגיע? ציפורים. ציפורים יגיעו, אני לא כזה של ציפורים. יתושים יכולים להגיע, נכון? לא על זה אני מדבר. למשל, נו תהיו חיוביים, לא יתושים. פרפרים, אוקיי. צפרדעים שאוכלו מזיקים. דבורים. אוקיי? מה פרפרים יעשו? למה טוב לנו שיהיה לנו פרפרים על יד? יאביקו. למה שפריות זה טוב לנו? אוכלות מזיקים. הם יאכלו מזיקים. וגם הן יפות. וגם הם יפות. בוודאי. אוקיי, אתם יודעים שיש צמחי מים אכילים? מישהו היה בתאילנד? מי היה בתאילנד? מי לא? אוקיי. מי מזהה את הפרח הזה כאן למטה? לוטוס. אתם יודעים שהשורש של הלוטוס לא רק אכיל, הוא גם ממש טעים? ממש טעים? פשוט אוכלים אותו. אפשר לעדות אותו, אבל לתת ביס בשורש לוטוס זה תענוג. אוקיי? אנחנו יכולים לגדל בעצם מגוון של צמחים שלא יכולנו לגדל לפני כן. אוקיי? עכשיו בואו ניקח את זה, אתם רואים את הבריכה מימין למעלה? לקחנו את זה צעד אחד קדימה, יש לנו במערכת הזאת כבר דגים. אוקיי? אני מעריך שזה גמבוזיות. דגים קטנים שניזונים מיתושים, זחלים של יתושים. ברגע שיש לנו בריכה, שוב, קודם כל למה הבריכה עם הגמבוזיות גדולה יותר? גמבוזיות צריכות מקום לחיות. בואו לא נהיה רגע צער בעלי חיים. הן צריכות מקום לא למות, אוקיי? אנחנו צריכים את הבאפר הזה, אנחנו צריכים יותר מים כדי להגדיל את העמידות של המערכת. למה? הגמבוזיות יחרבנו, אוקיי? רמת האמוניה תעלה וכל החבר'ה האלה ימותו. היה לכם אקווריומים פעם בבית? זה יש לך יתושים. יש לנו צמחים בשביל זה, נכון מאוד. למי היה אקווריום קטן בבית ולמי היה אקווריום גדול בבית? כן, הקטן הם מרעילים את עצמם. הקטן הם ממש מרעילים. לא, בסדר, זה גם יציבות של הטמפרטורה. אוקיי, בדיוק, הבאפר, חברים.
ברגע שיש לנו בריכה כזאת גדולה, אז בעצם אנחנו קיבלנו דישון בחינם, נכון? יצרנו מערכת מגניבה קטנה משלנו, נראה כמה כאלה בסיור, ולמטה אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים לקחת את זה אפילו יותר רציני. בעצם פה יש לנו כבר עברור פסיבי, אתם רואים וואו, סליחה, אתם רואים שם למעלה את הדליים האלה עם החצץ, ממש ביופילטרים. זה עוזר לנו לקחת כמויות מאוד גדולות של הקקי של הדגים, ומהר מאוד להמיר את זה לכימיקלים שנים אחרים שצמחים יודעים לספוג, אבל זה כבר לא מפריע לדגים. מי שמצטרף אליי מחר לסיור, נדבר על זה בהרחבה קצת יותר, על התהליך הביולוגי עצמו. כרגע שאלות פרקטיות. ויש לך שם גם חמצון. חמצון, בוודאי. איך זה עובד? קודם כל הבריכה, אתה יוצר בריכה אטומה, אבל איך אתה עושה את הסירקולציה או את הניקוי עצמו? משאבה כל הזמן ש... כן. מה בדיוק קורה בצמחים? משאבה סולארית. מצד שמאל, אוקיי, אנחנו בעצם רוצים שהמים האלה לא יתאפשו, נכון? וכדי שהמים האלה לא יתאפשו אנחנו דואגים לשים אדמה, ובאדמה הזאת יתרבו כל מיני מיקרואורגניזמים שמתארים את המים גם בטבע, הם יגיעו לבד לא, שתלו שם, יצרו שם עוגה ושתלו צמחי גדה. בדיוק, ממש הקדמת אותי, אז בוא תפרט על זה עוד קצת, שתי המפלסים האלה פה. יצרו בעצם מעין גדה, כאילו בנו קיר, יש שם קרקע שבה יכולים להיות הצמחים, שתלו בצמחי גדה, שהשורשים שלהם טבולים בתוך המים, מפרקים את ההפרשות, ובחלק השני יש מים שיש שם צמחיית מים ממש, ואולי גם דגים או ווטאבר. מה ההבדל מבחינת השורשים בין השורשים של צמחי המים וצמחי הגדה? צמחי המים לא צריכים לגעת באדמה? באמת? שורשים של צמחי המים צפים במים, וצמחי הגדה צריכים להיות שתולים בתוך מצע. נמשיך? פה אין משאבה. פה, לשמאל אין משאבה, זה עציץ קטן, זאת מערכת פסיבית לגמרי. מגניב מאוד, נכון? מה עוד האדמה נותנת לנו? אם אנחנו שמים בקומפוסט, יהיה לנו איזשהו שחרור מבוקר של דשא, נכון? בגלל זה אנחנו לא צריכים את הדגים כאן. אוקיי, עכשיו אנחנו מגיעים לדברים שאתם הולכים לעשות על הגג של הבר קיימא ויהי מה. מישהו מכיר את הטכנולוגיה הזאת, את הדבר המדהים הזה? ולדלי, לא? קדימה. אנחנו גדלים על החלון, מלא חסה בעיר, כאילו, פעם בחודש משקים את זה. פעם בחודש משקים את זה? ואיך זה גדל? בואו קודם ננסה לזה שיווק, איך זה גדל בעסק קצב? מדהים, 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 ואין התעסקות, כאילו פעם בחודש משקים את זה. פעם בחודש משקים את זה, אוקיי. איזה עיר? תל אביב. על החלון, כן? על החלון, אוקיי. כמה זמן לוקח לך לגדול בדבר כזה? גדל, 3 שבועות, חודש. וואו. חודש, אוקיי? אפשר גם לקחת פשוט כל השקית של הקומפוסט, לקנות שקית קומפוסט ולשים אותו על... רגע, אני רוצה שתשמרי את זה עוד רגע, בסדר? אני מאוד אשמח אם תגיד את זה בסוף. למעשה על החלון, למעשה על המזגן. בסדר? על המזגן יש חלון, יש מזגן, אז שני ארגזים... הכיוון הוא לא... רציתי לשאול אותך לגבי המהירות שהצמחים גדלים בהם. מדהים. מדהים. ואני גדל הרבה צמחים. מישהו גידל פעם חסה באדמה? כן. כמה זמן זה לוקח? לא יודע, כתבנו אותו כל הזמן. עד שמבחינת גובה, חסה. כמה זמן לוקח לחסה להיות חסה באדמה? אז בעצם אנחנו מקבלים פה מהירויות גידול של מערכת הידרופונית. וואו, זה גם אתה לא צריך לגעת בזה, זה גדל ואתה עושה בזה בשקט. אתה מכיר את המערכת, לפני איך זה עובד, למה זה עובד. אוקיי? חלחול קפילרי. קדימה? בכל רעב שם. חלחול קפילרי. חלחול קפילרי, אוקיי? אז מסתבר שלצמחים, לכל הצמחים, גם אלו שהם לא צמחי מים, ברגע שהשורשים שלהם מגיעים לאיזשהו עומק מסוים, רגע, ניקח צעד אחורה, מה צמחים צריכים בשורשים כדי לגדול? מים, מזון וחמצן, אוקיי? אז בעצם אם אנחנו ניקח צמח לרוב ופשוט נטביע אותו, הוא ייחנק וימות, כי צמחים לא יודעים לנשום חמצן דרך מים, צמחי יבשה. אבל מסתבר שכל הצמחים, כולם, ברגע שיש להם מספיק שורשים שדרכם יכולים לקבל חמצן,
יכולים להצמיח סוג נוסף של שורשים, אוקיי? הקצוות שלהם, שיכולים להיות טבולים במים כל הזמן ולשתות, לשתות, לשתות. לרוב דוגמה מצוינת היא עצים מדבריים. עצים מדבריים ניקח למשל שיטות למיניהם, משלים. יש להם שורשים שמגיעים לעומקים מטורפים עד שהם פשוט מגיעים למקום שהוא רווי במים, ומשם הם שותים, אוקיי? ועל הרעיון והעיקרון הזה כל המערכת הזאת עובדת. עד כאן ניכנס קצת לתכלס. בעצם מי אמר עלייה נימית? מי פה לא יודע מה זה עלייה נימית? להתעכב על זה? להתעכב על זה. אוקיי, ניקח חולצה, אוקיי? נניח אותה איפשהו ונתחיל לשפוך מים על שרוול ימין. מה יקרה בשרוול שמאל באיזשהו שלב? הוא יתחיל להיות לח. הוא יתחיל להיות לח. למה? כי המים יעברו בבד. המים יעדיפו ללכת דרך הבד. בגלל אוסמוזה. נכון מאוד, לזה קוראים עלייה נימית, אוסמוזה. זה קורה גם באדמה, אוקיי? התהליך הזה. בעצם מה שאנחנו עושים כאן, לוקחים מיכל שמלא במים כל הזמן, אוקיי? ממנו יוצא פתיל כלשהו ומגיע למיכל אחר. עד כאן? המים ירצו לעבור בניגוד לגרביטציה, בגלל האוסמוזה. המים ירצו ללכת למקום שבו אין מים, בדיוק, ויגיעו למצע למעלה. עד כאן. עכשיו אתם יכולים לראות שכאן במקום פתיל לקחנו עציץ עם תערובת, כי אמרנו שתערובת היא גם לה יש התכונות האלה. גם אפשר פשוט לקחת קובייה של נייר טואלט ולקחת עם האצבע טיפה אחת ולטפטף עליה. זה יהיה יותר גדול ויותר גדול. נכון, זה יתפשט, בדיוק, זה העיקרון. אוקיי? למה אנחנו נעדיף לא לשים כאן חולצה ישנה או מגבת? ריקבון. בדיוק. עשיתי את זה המון, לוקח לזה חודשיים, זה עדיין עובד. ריחות לא הכי נעימים. אז מה שעשינו כאן, במקום חתיכת הבד הזאת, יש לנו כאן עציץ עם תערובת מאוד מומלץ סביבי קוקוס בעציץ הזה. הם נורא זולים, ויכולת המעבר הזאת, האוסמו הזה, בסביבי קוקוס יותר גבוהה מהמים. עכשיו בעצם תסתכלו על הצינור הזה מימין, אוקיי? למה אנחנו צריכים את הצינור הזה? להשקות. להשקות, שימו לב שזה דלי בתוך דלי, אוקיי? אני לא יכול להמליץ לכם מספיק על הדבר הזה. אין... בידיים כתוב על זה. בידיים... יש כתבה גדולה. כן, עכשיו תרשמו אתר, תבנו את זה, תשכחו מהדניות ומהשטויות האלה. אתם יודעים מה הסיבה שאני ממליץ על זה? חיסכון במים? משלמים לך? חיסכון במים. קודם כל מי שהורג צמחים, אי אפשר להרוג ככה צמח. אבל, שימו לב, בעציץ התחתון, מה יקרה אם אנחנו לא נעשה שם חור ניקוז ונשקה יותר מדי? המים נטביע. יתאספו שם. המים יעלו אל העציץ השני ונטביע כל. חשוב מאוד שיהיה חור ניקוז. אתם תסתכלו באתר בידיים ותרשמו אתר שנקרא globalbuckets.org. שלא תצטרכי להוציא את העציץ הזה, שתוכלי להשקות דרך צינור ולא להרים את הדבר הכבד הזה. עציץ בתוך צינור שעובר דרך... דלי בתוך דלי. דלי בתוך דלי, אוקיי? נחמד מאוד לשים על המזגן, וכל מי שמתכנן את הגג של הבר קיימה, אני אישית מצפה מכם להרבה יותר. אוקיי? מי יכול להסביר מה קורה כאן? בטירוף הזה בכלל. אפשר גם, זה עולה ממרזב נראה לי. מי יכול להסביר איך העקרונות של העציץ קורים במערכת הזאת? אני אתחיל, ברשותכם, אוקיי? קודם כל אנחנו צריכים מאגר מים למטה, נכון? עד כאן? איפה יש לנו את מאגר המים הזה? אתם רואים את הצינורות הריקים האלה? הם ריקים, אלא פשוט צינורות. חמודים, שקט, אוקיי? הצינורות האלה, אתם רואים הכל שוכב על פלסטיק ומעליו עוד פלסטיק? רואים? איפה המים יאגרו? בצינורות האלה, נכון, יצרנו מרווח מים.
אתם יכולים לחשוב על דרכים לעשות את זה זול יותר? מה למשל היינו שמים במקום צינורות? בקבוקים. בקבוקים. מי אחראי לאינדיאנים? לא, אתה לא רוצה להסתכל לשם. האינדיאנים דוזון. אוקיי? המים נאגרים למטה, הפתיל, מה יהיה הפתיל פה? תראו איזו גאונות. הצורה של הצינורות האלה, מה היא מאפשרת? מין ויים כאלה, נכון? שיעברו בין הצינורות ויקעו במים. שם נמצאים החורים שלנו, בפלסטיק העליון, נכון? לא. עד כאן? לא. לא. פתיל. במערכת, תסתכל משמאל. אתה זוכר את הפתיל עצמו? השורש בעצם יורד בין כאילו... הפתיל. בואו נחזור אחורה, זו נקודה מאוד מאוד קריטית. רגע, זה צינורות שמחורצים למעלה? בטח. איפה הפתיל בתמונה הזאת? למטה. למטה. מה הפתיל ולאן הוא מעביר את המים? מאיפה לאיפה? לא יודע, עד לאן הוא מגיע? הפתיל הזה נמצא, הוא סוחב כולו. מהמים. הוא לוקח מהמים, מעלה לקרקע. לא מתחבר צינור למטה לפתיל הזה? לא. האדמה, אוקיי? נמצאת גם למעלה וגם בתוך העציץ הקטן הזה. המטרה של העציץ הזה היא לשחות כל הזמן במים ולנוק את המים למעלה. כן, אבל איך המים מגיעים אליו? זה המכל התחתון. הוא יושב בתוך המים. כולם הבינו את העיקרון? אוקיי. קצת שקט, קשה לי נורא לצעוק, יש הרבה אנשים, אוקיי? כולם הבינו את העיקרון הזה? אז למטה יש דלי והדלי הקטן יושב בתוך הדלי. אמת, אוקיי? ובדלי החום יש... והצינור הזה לאן הוא מגיע? סיבי קוקוס הולך, סיבי קוקוס עם קומפוסט מצוין. השורשים, למעלה. אם הם ירצו, הם יגיעו עד למטה, אוקיי? למה הצמח לא יחנק למעלה? כי למעלה זה מאוברר. למעלה זה יישאר מאוברר. איפה יהיה יותר מים? תזכרו שיש גרביטציה. אוקיי? אנחנו כל הזמן, מה שקורה פה כל הזמן איזון בין העלייה הנימית לגרביטציה. למעלה יהיה פחות מים, ומה זה אומר מבחינת הצמחים? שכשאנחנו שוקלים שם, בהתחלה אנחנו צריכים להשקות מלמעלה, נכון? כי הצמח עוד לא מגיע עם השורשים שלו למטה. יופי. בואו נראה איך עושים את זה בגדול. בואו נעשה משהו יותר מגניב. איפה המים נאגרים פה? כולם רואים? כן, למטה שם. בתוך הצינורות האלה, זה יכול להיות בקבוקים ישנים, זה יכול להיות, לא יודע, כל דבר קשיח, אוקיי? רגע, מה בעצם בין זה לבין הידרופון? יכול לעשות מזה ספות. כשנגיע להידרופוני נדבר על זה, לא רוצה להקדים את המאוחר, אפשר אוקיי? להשיג בטוח. אז מה הפתיל פה? איך המים עולים למעלה? המים צריכים לגעת בפתיל עצמו כדי שתהיה עלייה נימית. איפה הפתיל נמצא? כולם רואים איפה הפתיל נמצא? אני לא מבין, אני לא... בסדר, סבבה, יש את ה... הצינור, רק שנייה, יש את הצינור, הצינור מחורץ. אוקיי. עכשיו, ואז בין שני הצינורות נכנסת אדמה. אוקיי. האדמה, הקצה של האדמה הוא בתוך מים. ואז זה עולה כי זה יותר דק. סבבה. אוקיי? הצינורות מנוקבים? מחורצים. הם מחורצים. אתה פשוט צריך שתהיה לך צורה. מה שנראה כאילו זה צינור שרשורי זה בעצם... יפה מאוד. עוד מישהו לא הבין? אני יכול לגשת ממש להראות לכם. יש לי שאלה, בוריס. כן? אני רואה שאדם לא הבין. אם אני בונה אדנית שהיא פירמידה הפוכה בעצם, שם אותה בתוך דלי, זה אותו עיקרון? נכון, זה אותו עיקרון. כן? אוקיי. סבבה, זהו, איזשהו כולם מבנה הבינו את פירמידות הנושא הפוכות. של הפתיל, מה החשיבות שלו ולמה המערכת הזאת עובדת? לא? מי לא הבין? אחרי השיעור, בן אדם אחד אני לא הבין. אוקיי. גם אני לא 100% הבנתי. בסדר, נחזור? מאיפה ההשקיה במים? איפה פה המים נמצאים? על הצינורות. למטה. בתוך הצינורות. באמת, מאוד חשוב לי. לגבי הדבר הזה, כולם צריכים להבין, זאת הדרך לגדל מזון בעיר. אוקיי.
רואים את הדלי הזה? כולם איתי? הדלי הזה, בוא נאמר שיש בו כמה סנטימטרים של מים, אוקיי? 5 סנטימטר של מים. אתם רואים את הפתיל? אנחנו מניחים את הדלי הזה בתוך הדלי הזה. הדבר הזה שוחה בתוך מים, נכון? אוקיי? מה יקרה למים האלה? לאן הם ירצו ללכת? דרך הפתיל, אוקיי? זה יכול להיות גם חתיכת בד לצורך העניין, דוגמה עם המגבת. המים יעלו למעלה, והאדמה הזאת תהיה רוויה במים. ואנחנו לא נצטרך להשקות. מה יקרה? המים פה ירדו, כשהוא 5 סנטימטר, הצמח ישתה את המים. המים ירדו, ואז נצטרך להשקות שוב, נכון? אבל יש לנו מאגר מאוד גדול. פעם בחודש, עם 2 דליים זה בערך פעם בחודש. אם המאגר גדול יותר, יכול להיות גם פעם בחצי שנה. המים האלה לא יתאפשו, הם לא חשופים לאור, לא תהיה שם גדילה של הצאן. נפלא, נכון? איך אנחנו נדשן את זה? דשן נוזלי, למשל, מי היה בקורס? פיפי חברים, אוקיי? לא, פיגוע. אוקיי, עד כאן עכשיו כולם הבינו? יש מוצרים כאלה בתעשייה? כן, מוכרים את זה, אם אתה קונה את זה, אז... נו באמת. אוקיי, בואו נגדיל. זה מאוד חשוב להבין איך מגדילים את זה, כי זה מה שיקבל לכולם את העיקרון בראש. תגיד, ודבר כזה אני רוצה לראות על הגג של הבר קיימא. בוריס, אתה הולך לדבר על הציצי פתיל האלה בהמשך של הקורס? כי אם לא, יש לי עוד שאלה. אנחנו נבנה את זה. סבבה. בכל מקרה, אבל אם יש לך שאלה, תשאל עכשיו. אני יכול לעשות, אם אני לוקח בקבוק מעדן גדול כזה, של... 18 ליטר. כן, חותך אותו, ומשתמש בו הפוך, כאילו. נכון, הבנתם את עובד? העיקרון. בדוגמאות, זה עובד לנו יופי. ממה עוד הייתם חושבים שאפשר להכין הציצי פתיל? בקבוק של קולה למשל, כל בקבוק. החלק העליון בתוך החלק התחתון, מה עוד? תנו רעיונות מקוריים. לא צריך. אוקיי, מגדילים. יש לי רעיון גם יותר זול במקום הסיבי קוקוס, שאתם צריכים לייבא, אפשר לתל אביבים ללכת לים לאסוף ספוג. לגיטימי? לגיטימי? ספוג מהים? ספוגי ים? הצה, כמו הצה. לא, שוטפים את זה, נו. כן, בואו נתקדם, אוקיי? מגדילים, זה נורא חשוב. מעיין, מגדילים, אוקיי? איפה יהיה מאגר המים שממנו תהיה עלייה אנימית למעלה? מי רואה אותו? אוקיי? שימו לב, פלסטיק, אוקיי? אתם רואים את הפלסטיק הלבן? היריעה הזאת? כן. תעשו כאן עם הראש. היה לבן פעם, בסדר. אוקיי, צינורות ומעליהם עוד פלסטיק. אני ממלא את המרחב הזה במים, זה המאגר שלי, נכון? הצינורות האלה לא נותנים לפלסטיק העליון לשקוע, יש לי שם מרחב, אוקיי? מה יהווה פתיל? המים הם לא בתוך הצינורות, הם גם בתוך הצינורות, הם מנוקבים, הם שבורים לגמרי, זה בקבוקים, זה לא יודע, קפיצים של מזרון ישן, משהו שייתן לו את המרחב הזה, אוקיי? איפה הפתיל כאן? זה הגאוניות, איפה אתה רואה? אוקיי, יש צורה של V. עכשיו, הפלסטיק למטה. רגע, צורה של V, אוקיי? איפה נעשה חורים? למטה? ב-V הזה, ומה יקרה? זה יספוג את המים. אוקיי, אתם רואים? האדמה עצמה היא הפתיל. פה, בחריצים האלה, איפה שזה יורד עד גובה המים, אנחנו נעשה חורים, ואלה יהיו הפתילים שלנו. כל האדמה... יכול בבקשה לא לדבר. עירית, את יכולה בבקשה... אוקיי? מאוחר מדי, אה? תקבע איתה למחר. למחר? אנחנו צריכים לסיים? כמה זמן יש לנו?